לפני כמה שנים הייתי נושא את הרצאת הפתיחה לקבוצות של אנשי עסקים מסין שהגיעו לבית הספר למנהל עסקים באוניברסיטת תל אביב. הסינים באו לקנות עסקים בישראל כמובן, להשתלט עלינו. Soft power אלים. אך כדי שהסינים יבינו עם מי יש להם עסק, בפקולטה לניהול בתל אביב הבינו שכדאי שאסביר להם כמה עניינים. לצורך כך, תרגמנו את המצגת על צופן הישראליות לסינית. התל אביבים הביאו מתורגמנית סינית שדיבבה אותי בזמן ההרצאה, וכך היינו מתנהלים קבוצה אחר קבוצה. וקבוצה אחר קבוצה, הסינים היו נתקעים באותה נקודה. הם היו שומעים ממני על תהליכי קבלת החלטות בקבוצה, על חוצפה, על הדרישה שלא לציית לפקודה בלתי חוקית בעליל, והתחלחלו. אבל מי מקבל בסוף את ההחלטה? מה זאת אומרת שוויון? מה זאת אומרת לכל אחד יש דעה? למה חשוב שכל אדם ישמיע אותה? יש היררכיה, לא? לא הבוס מקבל את ההחלטה? וזהו, שבישראל לא, לא בהכרח. וזה יוצא דופן מאוד מסתבר. הומו היררכיקוס זה הודו, ראו את ספרו של לואי דומונט, אבל גם בגרמניה יש היררכיה וגם בארצות הברית היא לא מבוטלת כליל. ישראל לעומת זאת שטוחה למדי, אפילו בצבא. בטח בחינוך, בטח באקדמיה, בטח במדע. זה עושה כמובן חינוך אחר לגמרי ומדע אחר לגמרי. זה גם עושה מוח אחר לגמרי, מוח ישראלי סורר. אז היום נשוחח על המוח השוויוני, על שוויון במדע ועל השלכותיו, תמיד במבט מול גרמניה, היכן שהיררכיה היא כוח עליון. כמו שלסינים קשה להבין מי מקבל החלטות במבנה השטוח בישראל, כך לישראלים קשה להעריך מהו מבנה היררכי וכיצד מתנהלים בתוכו. לפעמים אנחנו רואים סרט על המרינס בארצות הברית ולא מאמינים למראה היחסים בין מפקדים לפקודים. וזה עוד באמריקה הדמוקרטית יענו. מה נגיד על מקומות אחרים בהם ההיררכיה היא קוד תרבותי עליון? ובכן, המפגש של מדענים ישראלים עם עמיתיהם בגרמניה, כשהמפגש בגרמניה מפתיע אותם. לא בגלל השואה, בגלל ההיררכיה. כדי להבין עד כמה מוטבעת בגרמניה ההיררכיה, עליי לשלוח אתכם שוב לספרי אהבה, זה לא פרקטיש. אבל הנה, הציטוטים הבאים יסייעו לכם לקבל מושג על מה מדובר כשמדובר על היררכיה במדע. לדבריו של כימאי, ישראל וגרמניה הן נפחים. קובע ציטוט. אם אתה מתקבל כחבר סגל, אז אתה מתקבל כמרצה או כמרצה בכיר, אבל אתה בעצם עצמאי מההתחלה. ועם הזמן, אם הצלחת, אתה מתקדם בסולם הדרגות. אבל ההבדל בין מרצה בכיר לפרופסור חבר ופרופסור מלא, הוא בשם בלבד. זה לא שפרופסור חבר באמת כפוף למישהו בניהול ענייניו המדעיים. בשיטה הגרמנית זה אחרת. לפחות בשיטה המסורתית, גם שם זה קצת משתנה. המסורת היא בגרמניה שלפרופסור הייתה קבוצה שלמה של אנשים שעבדו תחתיו, יותר בכירים, פחות בכירים, אבל הם כולם עובדים אצלו באיזושהי רמה. זה לא אומר שהם לא עושים שום דבר לבד, ובוודאי שמידת העצמאות שלהם גדלה עם השנים, אבל הם כפופים אליו. ניתוח רעיונות עם 125 מדענים ישראלים הראה כי בעדויותיהם על גרמניה הופיעה המילה היררכיה הכי הרבה פעמים. אז כאילו אמרת אחד ועוד אחד שווה שתיים. גרמניה והיררכיה הופיעו כאילו היו אחד. בדיוק כמו שישראל הופיע עם שוויון. כמו שביבי מופיע עם ראש ממשלה. כמו שרה והבית בבלפור. נוירוביולוג שעלה מרוסיה הסביר שלמרות שברוסיה המדע מושתת על המודל הגרמני, ובכל זאת הופתע מן השיטה ההיררכית של עמיתיו בגרמניה. לדבריו, המבנה הפירמידלי הגרמני לא מתאים לאופי הישראלי, זה מבנה של קודקוד שיש פרופסור ומעבדה גדולה. יש היררכיה, היררכיה ברורה וכבדה כזאת. זה לא מתאים לישראל, כי ישראל מושתתת על שוויון, והוא ממשיך. זה מאוד מתאים לאופי הישראלי, חוקר אחד, מעבדה אחת, כל אחד בנפרד. אנחנו כאן 30 פלוס חברי סגל במחלקה למדעי החיים, וכל אחד ממוקד במחקר שלו, עצמאי לגמרי. כמובן ששיתוף פעולה הוא מבורך, אבל אתה לא חייב לדווח לאף אחד במה אתה תתעסק מחר. אתה רוצה לשנות את הכיוון? אתה רוצה להתעסק במשהו אחר? אתה בעל הבית, אתה קובע. זה סגנון ישראלי. זה מאוד מתאים לאופי הישראלי, לדינמיות, לספונטניות לפעמים. בא לי רעיון, יש לי כסף, או הצלחתי להשיג כסף מקרן כלשהי, כתבתי הצעת מחקר מוצלחת, אני יכול לשנות. חוקר במדעי החיים הסכים עם האפיון וטען כי המודל המדעי הישראלי הוא הרבה יותר סטארט-אפיסטי בהשוואה למודל ההיררכי שעדיין נוהג בגרמניה.
אבל אם יש סטריאוטיפ ואני רואה את זה, אז בגרמניה יש הרבה מעבדות מאוד גדולות, כאילו של מקס פלנק, והמנחה בכלל לא רואה את הסטודנטים. ויש שם עדיין שיטה, כן, הם מנסים עכשיו לשנות אותה, אבל יש שם שיטה שיש שם מנחה גדול מעל כל מיני מנחים קטנים, שהם לא באמת חוקרים עצמאיים, אלא מתחת לאיזשהו ראש מכון אחד, והם אלה שעובדים עם הסטודנטים. אבל אני חושב שזאת שיטה שלא עובדת טוב במדעי החיים, כי היא לא פרודוקטיבית והיא לא גורמת למחקר הכי מעניין. מחקר הכי מעניין מתנהל כמו סטארט-אפ. אתה עם צוות ואתה מתייחס פחות או יותר לכל הצוות באופן שוויוני, והם ביחד עושים מחקר. במקום מערכת היררכית שמישהו למעלה מחליט, אוקיי, אנחנו עושים את זה. אז אני חושב שאם יש איזשהו הבדל בגישות בין ישראל וגרמניה, אז זה שם. התגובה האופיינית של ישראלים הפוגשים בהיררכיה, שלא במוזיאון של ימי הביניים, היא של גואל, של דחייה פיזית. היחס ההיררכי נתפס בעינינו לא ראוי, זה מתחת לכבוד האדם, משפיל. דרגות הצולה זרות לנו, תארים פורמליים נראים לנו חסרי משמעות. אצלנו כל ממזר מלך אומרים, כל דוקטור הוא שקשוקה. לא, באמת, אם אני נכנס לכיתה ומודיע לסטודנטים, אני פרופסור ועכשיו תקשיבו לי. אז זה מעורר בהם גיחוך, למה מי מת, למה מה זה פרופסור, או שאתה בן אדם או שלא, ואם אתה בן אדם נקשיב, ואם לא, אז לא. פעמים רבות הסברנו זאת למרצים שהגיעו מחול למשרה תקנית אצלנו, אל תניחו שיכבדו אתכם בזכות התואר. אתם צריכים לזכות באמון הסטודנטים, וזה יקרה רק אם תנהגו בהם עין בעין, מלב אל לב, קרי בכבוד ובשוויון. תחשבו עד כמה אנחנו מאומנים ביחסי שוויון, במשפחה, בתנועת הנוער, שם המדריכות שלך גדולות ממך רק בשנתיים או שלוש, או בצבא, שם המפקדות שלך בוגרות ממך בשנה במקרה הטוב. וכיוון שאנחנו מאומנים ביחסים שוויוניים, אנחנו לא נתלים בתפקידים חיצוניים, בתארים אקדמיים או בכל ממד פורמלי אחר. אנחנו פונים זה לזה כפי שמרטין בובר ציפה למצוא בקשר האנושי האולטימטיבי, אדם לאדם. בזכות השוויון אנחנו נפתחים אל האחר, מקשיבים לו, לא בגלל חשש או מציאות או בשל פחד, אנחנו מקשיבים לו כיוון שהוא חבר, אחד מאיתנו בחבר'ה, סחבי. טוב, אבל מה כל זה אומר על המוח? היררכיה משפיעה עליו? שוויון מעצב את המוח? איך בדיוק? אני לא רוצה ממש לענות כאן, אני באמת מבקש מכם להשתתף בניסיון לתת הסבר. תכתבו למטה, מחשבות, נטפל בהן בהמשך, אבל פטור בלא כלום אי אפשר, נכון? אז הנה סיפור. במשך שנים רבות לימדתי בבית הספר לתלמידי חול באוניברסיטה העברית. חוויה בכיתה הבינלאומית שונה לחלוטין מכיתה ישראלית. כפי שאמר לי פעם אסטרופיזיקאי, בכיתה ישראלית אתה בדיפנס. הסטודנטים כל הזמן שואלים שאלות, מערערים על מה שאתה אומר, מעלים עצה או ביקורת, עם הרמת יד, בלי רמת יד, לא משנה. הפה של סטודנטים ישראלים קופץ בראש, בלי מעצורים, לא נימוס, בלי סדר. אבל בכיתה בינלאומית אתה נכנס, מתחיל לדבר ויש שקט. שקט. ואתה מדבר ומדבר ושקט, ואתה לא מבין מה לא בסדר, מה הם לא איתי, משעמם להם. אז זהו, שלא. הם מכבדים את המעמד, את התואר שלך, את עוד פרופסורותך, והוא פיים סחור עד לסוף השיעור, או עד שתשאל אם למישהו יש שאלה. אבל מעבר להבדל בקוד הנימוס, שאנחנו חצופים והם מנומסים, שאנחנו לא מכבדים סמכות והם כן. ובכן, האם ההרגל המובנה הזה גם יוצר דפוסי חשיבה שונים? זה באמת מייצר מוח שונה? ברור. אז כן, ואם פתחנו בסינים, בואו נגמור עם סינים. באחד הרעיונות הכי סרבניים שהיו לי פה בארצות הברית עם פרופסור צרפתי, נו, הוא התעקש שכל בני האדם שווים, שאין הבדלים בין מדענים, עניין צרפתי של סיביליטה. אבל אז בפרידה הוא פלט שכל עשרת הדוקטורנטים הישראלים שלו היו מעניינים, אחד אחד. מהסינים, הוא הוסיף, הוא לא הצליח להוציא אף רעיון מקורי. זה לא נעים לומר, אבל בהשוואה שבין המדע בגרמניה למדע בישראל, ובהשוואה של המדע בישראל לתנועות הנוער בישראל, אז המדע הישראלי הוא הרבה יותר סניף הצופים בחדרה מאשר המקס פלנק. הרבה יותר הנוער העובד והלומד מהאוניברסיטה החופשית בברלין או מאוניברסיטת הומבולט. כי ביסודו של דבר, המסגרות הישראליות כולן מבוססות על קוד שוויוני. וביסודו של דבר, המוח שלנו התרגל לצפות ליחסים שוויוניים, לדיבור שוויוני,
ולמחשבה חופשית. אז שאלת היום אליכם, איכן פגשתם היררכיה בישראל, חוץ מבטירונות? האם היה קשר בין מידת ההיררכיה של מרצה לסביעות הרצון ממנו? האם פגשתם היררכיה בחול? מה זה עושה למדע? עד לשבוע הבא, אני פרופסור גד יאיר. היו נכונים.